ישראל, שנת 2012. קצב הצריכה והתפתחותנו כחברה מעולם לא היו גבוהים יותר. לכן בעשור הקרוב מדינת ישראל שמה דגש על גידול בהיצע הדיור. בנוסף ליישום תוכניות הממשלה לפיתוח תשתיות הכוללות מיזמי ענק כדוגמת כבישים, רכבות ופרויקטים שונים בענף הבנייה. משמע, גידול בדרישה למשאבים וחומרי גלם ממקורות טבעיים וגידול בכמות פסולת הבניין המיוצרת. כתוצאה מכך, הנזקים הסביבתיים מתורגמים לכ8 מיליון טונות של פסולת בניין בכל שנה, כאשר 20% בלבד מהכמות השנתית תגיע לאתרי המחזור המורשים והשאר לשטחים פתוחים. כיום פזורים במדינת ישראל יותר מ100 מיליון טונות של פסולת בניין, ומספר זה הולך וגדל בכל שנה. בני וצביקה בע"מ הינה החברה המובילה בתחומי הריסות המבנים ומחזור פסולת הבנייה בישראל. החברה מתאימה את עצמה לכל גודל ומורכבות הפרויקט. לפני תהליך הבנייה או השיפוץ, חברת בני וצביקה מנפיקה את האישורים הדרושים לתחילת התהליך. אישור בגין הטמנת פסולת לצורך קבלת היתר בנייה, טיפול ומחזור פסולת באתר הלקוח, טיפול באסבסט, ואישורי מחזור לבנייה ירוקה המאושרים על ידי המשרד לאיכות הסביבה ובסטנדרטים בינלאומיים. לחברה, ציוד מכני החדיש והמתקדם ביותר בישראל ובעולם המערבי, המשמש לתהליכי הריסה מגוונים בכל גודל ומורכבות. הריסה מתבצעת בצורה יעילה, בטוחה, נקייה ושקטה, בדגש על שמירת איכות הסביבה והתנהלות החיים הסדירה במהלך פעולות ההריסה. בשנים האחרונות גוברת בישראל ובעולם המודעות לנושא זיהום קרקעות ולסכנות הבריאותיות והסביבתיות הנובעות מכך. החברה מטפלת בקרקעות המזוהמות בדלקים תקניים ובמתכות רעילות. כמו כן, עוסקת החברה בפירוק, טיפול והטמנת פסולת אסבסט אשר אינה ניתנת למחזור. כחלק ממחויבות החברה למתן שירות ללקוח, מעניקה החברה מעגל שירותים מלא תוך פתרונות יצירתיים בכל סדר גודל והיקף, כגון הספקת מכולות לפינוי פסולת הבנייה, פינוי הפסולת באמצעות רכינות, הספקת ציוד מכני הנדסי זעיר וכבד ומחזור פסולת בנייה באתר הלקוח בכל היקף ורמת מחזור. החברה מפעילה אתרי מחזור והטמנה הממוקמים בהרצליה, אשדוד וברקת, ונחשבים מאתרי המחזור הגדולים והמתקדמים ביותר בישראל ובעולם. כמו כן, עתידה החברה להקים פארקים נוספים בפריסה ארצית לקליטה ומחזור פסולת לסוגיה. באתרי המחזור נקלטת, ממוינת וממוחזרת פסולת תעשייתית, הריסות בניין, עודפי עפר, אסבסט, צמיגים ופסולת שיפוצים. בנוסף לאתרי החברה, חברת בני וצביקה בע"מ מפעילה מערכים ניידים מהמתקדמים בעולם לגריסה, מיפוי, הפרדה ומחזור פסולת בנייה ברמה הגבוהה ביותר באתר הלקוח, והכל תוך עמידה בתקנים ובדרישות הגורמים המוסמכים לרעש ואבק. החברה מובילה את תחום מחזור פסולת הבנייה בישראל ובנוסף לכך, מקדמת מחקר ופיתוח בכל תחומי המחזור והסביבה. כיום, כחלק מהמגמה הירוקה, עולה חשיבות השימוש בחומרים ממוחזרים לתשתיות ולבנייה. החברה ממחזרת ומספקת מגוון חומרים ממוחזרים איכותיים במחירים זולים משמעותית לעומת חומרי מחצבה טבעיים מקבילים. החומרים משמשים לכל שלבי הבנייה, מחומרי מילוי לתשתיות ועד לאגרגטים למיניהם. המטרה העיקרית הינה צמצום הפגיעה בטבע ושמירה על עולם טוב ונקי יותר לדורות הבאים. חברת בני וצביקה בע"מ מובילה, יוזמת ומקיימת שיתופי פעולה עם גופים סביבתיים בארץ ובעולם, ביניהם חברות, ארגונים פרטיים, ארגונים ציבוריים ומנהלת פרויקטים סביבתיים בהיקף נרחב. אנחנו מזמינים אותך להשתלב, ליזום ולקדם בנייה ירוקה, לשמירה על עולם נקי וירוק יותר.